רשת בית כל ישראל מירושלים, שלום לאב, השעה 2, הנה החדשות מפי קובי ברקאי. בפעולת כוחות הביטחון הבוקר במחנה הפליטים ג'נין נהרגו לפחות 4 פלסטינים ו10 נפצעו קשה. אין נפגעים לכוחותינו. הלוחמים בהובלת סיירת הנחל ומסתערבים של משמר הגבול נכנסו למחנה הפליטים ובהנחיית השב"כ כיתרו בית שבו שהו 2 מבוקשים חמושים. המבוקשים ירו לעבר הכוחות וניסו להשליך לעברם מטעני חבלה, אך נפגעו מהם בעצמם, והם עזבו את העיר. ברשות הפלסטינית מזהירים מפני הסלמה ישראלית מסוכנת. דוברו של אבו מאזן, נביל אבו רותיימה, גינה את פעולת כוחות הביטחון ואמר כי ההסלמה הישראלית לא תביא לגיטימציה, ביטחון או יציבות לישראל. כך מוסר חשבנו שמעון מיג'אן. תושב נתניה שעל פי החשד נרצח אמש בידי זוגתו הוא יובל נס לוי, פסיכותרפיסט בן 57. על גופתו נמצאו סימני אלימות והיא נשלחה לנתיחה במכון לרפואה משפטית באבו כביר. כתבתנו אורלי אלקלעי מוסרת כי בת הזוג החשכרית על ערוץ 14 ובעליו מיליארדר יצחק מירי לשלילי, גופים המפרסמים תעמולת בחירות. ויש עתיד אומרים כי ההירתמות המלאה של ערוץ 14 למען הליכוד ובנימין נתניהו נעשית בניגוד לכל אמת מידה של סבירות ומינות ושכל ישר, והיא איום ממשי על עקרונות היסוד של הבחירות בישראל. ארגון המיילדות קורא לנשים בהיריון להקדים ולהתחסן נגד שפעת כדי שגופן יספיק לפתח נוגדנים. ברכס רמים שבגליל העליון פרצה שריפת יער גדולה ליד הרכבת של צוק מנרה. מטיילים פונו מהמקום. מטוסי כיבוי הוזעקו לסייע ללוחמי האש בניסיונות להשתלט על הדליקה. עורך החדשות יותם ברזני. להרחבות ולידיעות נוספות תיכנסו ליישומון כאן. התחזית מחר תהיה התחממות קלה בעיקר בערים ובפנים הארץ. ביום שישי יוסיפו הטמפרטורות לעלות, יעשה חם ויבש מהרגיל, בשבת עוד התחממות.
Thank you.
מסתממת גם בקרב המגויסים שבחרו להישאר לנוכח תנאי השירות היהודים. הדיווח של כתבנו גדעון קוץ. כצפוי שעיתונות רוסיה ובארבעת הימים האחרונים שאלי עם במחאות על סיפוחם לרוסיה. התוצאה הקולוסלית, ציפינו לתוצאה זו, חלקנו עליה מאז 2014, זה יום היסטורי. אנחנו נפתח על דרכי חבר'ה
קשה. אין נפגעים לכוחותינו. הלוחמים בהובלת סיירת אפגניסטן, שמשמר גבול, נכנסו למחנה הפליטים ובהנחיית השב"כ, כיתרו בית שבו שהו שני מבוקשים חמושים. המבוקשים ירו לעבר הכוחות וניסו להשליך לעבר מטעני חבלה, אך נפגעו מהם בעצמם. בחילופי האש נהרגו שניהם ושני פלסטינים נוספים. בכיר באש"ף חוסיין השייח מאשים את ממשלת ישראל באחריות לפשע הגדול כהגדרתו שנעשה הבוקר בג'נין. דורש מהקהילה הבינלאומית לפעול כדי להגן על העם הפלסטיני. יושב ראש מפלגת בל"ד חבר הכנסת סמי אבו שחאדה אומר כי מסע הבחירות של יאיר לפיד עובר בקמפיין ופשעי מלחמה בג'נין ובשכם. מקומם של ראשי ממשלה כאלה הוא בבית הדין בהאג ולא באו"ם, כך הוא חאדה. תושב נתניה אשר תהיה חשד נרצח אמש בידי זוגתו, יובל נסלבי, פסיכותרפיסט בן 57. על גופתו נמצאו סימני אלימות והיא נשלחה לנתיחה במכון לרפואה משפטית באבו כביר. כתבתנו אורלי אלקלעי מוסרת כי נרצחה של חשודה בת 34, הוא ערך ביממה. בהסכמת המשטרה, היא לא השתתפה בדיון בשל מצבה הנפשי הקשה. בעלת גן ילדים מקריית מלאכי מואשמת שהתעללה בתינוקות ופעוטות בני חצי שנה עד 3.5. כתב האישום נגד בת יד הים, בעלת הגן לוליקה, עולה כי היא הכתה את הילדים בכל חלקי גופם, סתרה להם, צבתה אותם, הניפה אותם באוויר והטיחה אותם ברצפה. כל זאת ומעשה התעללות נוספים עשתה לעיני המטפלות בגן, חלק מהן נערות ולעיני מצלמות האבטחה. במקרים אחרים הנחתה דיין ילדה בת 11 שבאה לסייע לה לתקוף את הפעוטות. כתבנו אסף פוזיילו מוסר כי הפרקליטות מבקשת מבית המשפט המחוזי בבאר שבע לעצור את בעלת הגן עד תום ההליכים. מפלגת יש עתיד עתרה לוועדת הבחירות המרכזית בבקשה להכריז על ערוץ 14 ובעליו המיליארדר יצחק מירילשווילי גופים המפרסמים תעמולת בחירות. יש עתיד אומרים כי ההירדמות המלאה של ערוץ 14 למען הליכוד ובנימין נתניהו נעשית בניגוד לכל אמת מידה של סבירות, הגינות ושכל ישר, והיא איום ממשי על עקרונות היסוד של הבחירות בישראל. ברכס רמים שבגליל העליון פרצה שריפת יער גדולה ליד הרכבל של צוק מנרה. מטיילים פונו מהמקום ומטוסי כיבוי הוזעקו לסייע ללוחמי האש בניסיונות להשתלט על הדליקה. עורך החדשות, יותם ברזני. להרחבות ולידיעות נוספות ייכנסו ליישומון כאן. התחזית מחר תהיה התחממות קלה בעיקר בערים ובפנים הארץ. ביום שישי יוסיפו הטמפרטורות לעלות, יעשה חם מייבש מהרגיל. בשבת, כאן רשת ב'. דירות בוטיק, 4 ו-5 חדרים, כוכבית 6786, דונה באפולה הירוקה. רק וואלה שורס, אלפי מוצרים בהתחייבות למחיר הנמוך ביותר ברשת. וואלה? וואלה שורס, כפוף לתקנון. כאן רשת ב', ריגלי Huh?